לחבריי היקרים והאהובים. הבח באור החיים, סימן ח' כותב, בתפילין צריכים לחשוב על שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אומר הבח, עיקר המצווה היא לחשוב שביד חזקה הוציאו אותה ממצרים. כשאדם חושב, אוי, התפילין לא יסדר אותך עוד לקום בעיניך, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותה ממצרים, לא, לא מספיק. עיקר המצווה, מי שרוצה לקיים אותה כהלכתה, צריך לחשוב שביד חזקה הוציאו אותה מהשם. ביד חזקה. אם לא חושב את הפסוק הזה, את המשפט הזה, שהוציא אותה לקדוש ברוך הוא ביד חזקה, הוא לא קיים את המצווה כהלכוסו. כהלכוסו לחשוב ביד חזקה. עכשיו צריכים לדעת מה זה ביד חזקה. התורה מסתיימת ואומרת שמויש רבנו לכל היד החזקה שעשה השם במצרים. אומר הספרי, מה זה היד חזקה? מכת בחורות. מכל העשרת המכות לומדים הרבה הרבה אמונה. אבל יד חזקה, זה, מי זה? זה עשרת המכות. עשרת המכות הוא ביד חזקה. ומה זה מתבטא שם היד חזקה של עשרת המכות? אז ככה, אומרים רבותינו שהעיקר מה שהיה שם, שהבחורים שמעו שכעת אומר מוישה שהגיע התור שלהם, תן לי את בני בחורי, אם לא אני אקח את הבחורים של המצרים, התחילה מלחמה נוראית. הבחורים אמרו, ניגש לפרעה ונרוצץ לו את הראש שלו. מה זאת אומרת הוא? הוא יושב על הכיסא ואנחנו כעת נהיה על הקורבנות שלו. כתוב במדרש 600 אלף מצרים נהרגו רק בהתקוטטות שהבחורים עשו עם השלטונות המצרים. השלטונות לא הכירו בזה, הם לא יצאו מכאן. הם רצו להרוג אותו, בשבירה גדולה הייתה עליו, וניסי ניסי מנשאר חי. אבל הייתה שם התקוממות מאוד חזקה, וזה נקרא יד חזקה. כך אומר הספרי. מה עוד ראיתי? למעקי מצרים בבחוריהם, הבחורים יקו אחד את השני גם כן. למה כל אחד רצה למצוא מחסה בבית יהודי? הם החליטו שכמו שבדבר, כל המצרים נתנו את הבהימות שלהם לעם ישראל, וניצלו מן הדבר. הם נתנו להם במתנה, אחר כך עם ישראל השיב להם. אז אומר גם המדרש, שאותו סיפור היה פה, הבחורים רצו לבתים היהודים, והיהודים אמרו להם, ברוכים הבאים, בואו, בואו תיכנסו. מה היה שם? כל מי שברח, שתיים מתו באותו בית. א', זה שברח, מה אתה בורח? אין לך משכמה לברוח? זה מכה אחת, ואחר כך גדול הבית. והאבל שם היה אוים ונוירו. בנוסף לכך, הם עיקו אותם, מקו איסטרמונס, את מי שרק פגשו, מסרים, מקו איסטרמונס היה שם. ועל כולם, אחרי שנגמר כל העסק ממש, היה שם עוד יד חזקה הייתה שם. ויחזק העם לגרשם ממצרים, ויחזק העם, העם צעקו, גבל, תצאו מפה, תצאו מפה. עוד אומר המדרש, שעל כל פעולה שהמצרים עשו לנו, הקדוש ברוך הוא שילם להם מידה כנגד מידה. היה שם כזה מין קול, שמיום שמצרים נולדה, לא הייתה כזו צעקה. אומרים רבותינו, זה היה כנגד המכה הזאת, שעם ישראל סבל, שהם לקחו את הילדים שלנו וזרקו אותם לים. אבא צעק, האמא צעקה, כולם צעקו, לוקחים ילדים וחפים מפשע, למה אתם הורגים אותם? הילדים פרפרו וצעקו. כנגד הצעקה הזו, הייתה הצעקה הזאת. יד חזקה, נראה לך שפה לא הפקר העולם. אתה גרמת שעל בני בחורי ישראל יצעקו, אתם תצעקו כזו זעקה שאין כמוה. זה נקרא יד חזקה. ביד חזקה אמר לו, אני לא אוכל להם. כך אומרים רבותינו. אלה מהדברים הנוראים שהיו אז ביציאת מצרים. צריכים, אני לא כתבתי כל הדברים שיש פה. יש פה ים של דברים על, על, על מכת בחורות. ים של דברים יש, ים שלם יש פה. אני רק נקעתי כמה נקודות כדי שנוכל לחשוב בשעת הנחת תפילין ביד חזקה. מכת בחורות היה זעזוע נוראי ויחזק לבם לשלחם ממצרים. כי אמרו כולנו מתים.
והזקה הגדולה שהייתה שם, את זה צריכים לזכור, זה עיקר הכוונה של ציית מצרים בשעת התפילים. עכשיו אני רוצה לפעמים. פשוט חבריי, ברשות חבריי, אני אספר שאלה שהגיעה אלינו, שאלה בשאלה מאוד מעניינת. מהדור הזה לא ממצרים, רק מהדור שלנו בשנים האלה, שאלה שהגיעה מארצות הברית. איזו שאלה יפהפייה. מה הייתה השאלה? נולד לחוץ לארץ, לגויים, איש ואישה גויים, שני רופאים בכירים בארצות הברית, שני רופאים, רופא ורופאה, נולד להם בן. הבן הזה שמר תורת ישראל, ושמר בעל יהדות, איך אני לא יודע איך זה קרה אצלו, והוא ביקש מאבא רוצה להתגייר. אבא ואמא, שני גויים, אמרו לו, כן, נרשה לך. התגיירו. הוא התחתן עם גיורת, הגיורת התחתנה איתו. הבנים של הרופא והרופאים הדגולים התחתנו. נולדו להם שלושה ילדים. כל הילדים האלה ילדים של פלא. חכמים, נבונים ויפים, נולדו להם. מה קרה? עכשיו בקורונה, רחמנא ליצלן, אז הבכור שלהם, של הרופא והרופאה, הלך לעולמו. נדבקו שלהם, ובצורה חמורה, באותם רופאים, לא ידעו אז עדיין בארצות הברית איך לטפל בהם, והבן שהתגייר, הלך לעולמו. מי נשאר? האמא הגיורת נשארה, והסבא והסבתא הרופאים. הסבא והסבתא מאוד רצו לדבר עם הילדים, אבל הגיורת שלחה אותם לתלמודי תורה, אז אם לדבר איתם, צריך לדבר איתם דברי תורה ודברים נחמדים. הסבא והסבתא שלחו מכתב לרופאים שגרים פה בארץ, שיקשו לחנויות ספרים, הם רוצים ללמוד איתם, מה קרה בעם ישראל במצרים, את הניסים, את הנפלאות, וגם הלכות של פסח. הם רוצים כל שבת והיו באים, להשתשע עם ארבע נכדים שלהם, הרופא והרופאה היו כולם כל כך דבוקים לנכדים, ובפרט שהבן שלהם הלך לעולמו. הקלה לימדה אותם, הכניס אותם לתלמוד תורה בארצות הברית, אבל הסבא והסבתא רצו ללמד אותם יהדות. הכי למדו יהדות, יקנו פה ספרי קודש, ספרי הלכה, ספרי אגדה, הם ידעו מה זה אגדה והלכה, הם מלמדו את זה לעצמם, ומלמדו את זה מהילדים. התוכנית די חמודה. אותו רופא שקיבל את הבקשה, היהודי להבדיל מהגוי, עם הסבא והסבתא, פנה אליי, ואומר לי, תשמע, הם רוצים ללמוד יהדות, לא רק יהדות, הם רוצים ללמוד את הפר שרוצים ללמוד, ללמוד, כמו פסוחים הם רוצים ללמוד, פסוחים, לדעת ללמד את התינוקות, עם שאלות גם כן, הם רוצים ללמוד שאלות מעניינות, שיוכלו לשאול אותם. אז מה עכשיו אתה השאלה? משפוט עם בעל ידו, מה ללוגו? אסור ללמד לגוי תוירו. עכשיו מתעוררה השאלה, שאל אותי הרופא, הארץ ישראל היהודי, שאל אותי מוכר ספרים, הם רוצים כמה ספרים שרק יש לי, אם יש באנגלית כמובן, לא בעברית, יש פה באנגלית גם כתרגומים, הם באו לשאול אותי שאלה, מי בא לשאל? בא לחנות הספרים, והרופא שגר פה בארץ, לדעת, האם מותר להם ללמוד, כדי שידעו מה ללמוד עם הנכדים. אז ככה, זה קצת בעיה. מה קצת הבעיה? משפוט בעל ידו. אבל מה? אז ככה, חלק מהדברים אני בעצמי כבר הסתדרתי, בלי לשאול שאלות. אמרתי להם,
בואו נלמד את שם המצוות בני נויח. נלמד מה זה עבודה זרה, שידעו מה זה עבודה זרה. שידעו מה זה לא סגנון, מה זה לא סרצה. אולי הם גם ירצו להיות רופאים. אולי נלמד אותם גם כקטעת, מה לא סרצה, מה מותר להפיל, מה אסור להפיל. שם המצוות בני נויח. שם המצוות בני נויח, אני חשבתי ללא שאלות, ודאי שמותר. אמרתי לרופא, תמצא על גניבה, איזה שאלות מאוד יפות. ואני אמרת אפילו שספר סיפור מה שהיה בארצות הברית, סיפור כזה חמוד שעוד לדברו כמו איזוי. אמרתי בוא תספר את הסיפור הזה גם, מה הייתה, זה מאמר, מאמר בעיניים, מה היה הסיפור, הסיפור היה ככה. אני אמרתי שיעור בחולון, בבית הכנסת הגדול, בא שם יהודי אורח, ודיברת על ניסר גניבה, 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 סקום שעשו רע, ואמרתי, ואי, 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 גונבים מגוי מזה, איזה טיפשים הם הרי, עבדו את כל הכסף שלהם. היהודי הזה, היהודי האמריקאי, הוא מחר שקיות ניילון, הוא מחר. אז הוא שאל, שאל אותי, ואמרתי לו, הוא אומר, אני מוכר לגויים, אמרתי לו, אתה רוצה לגנוב? השתגעת? הבח מפתיע, שמי שיגנוב מגוי, הוא יאבד בכל מהמנו, הבח מפתיע. אתה רוצה, אתה השתגעת? אז הוא מספר לסיפור היהודי הזה. הוא מחר, חבילות של 100 שקיות, 100 שקיות. היהודי הזה סיפר לי. ומה? האורח שבא לשמוע שיעור במיכל הערבית. אבל מה, אשתו אמרה לו, פה באמריקה לא סופרים. הוא יכול להיות לספור בשביל 100. תכתוב 100. נמכור 95 שקיות. מחר זמן ממושך 95 שקיות. טוב. אחר כך אומרת אשתו, חבל, 90 תמכור. פה אף אחד לא סופר, איזה אמריקאי יש לו זמן, יש פה אחד, שתיים, שלוש, אין פה זמן באמריקה, פה זה מדינה של ביזנס, תמכור גם 90. אשתו עוד הדיחה אותו, והגיע ל-85, יותר כבר לא הלך. אז הוא אומר לי, תראה, אני גנבתי, ואני גנבתי, ואני, מה אני עושה? בחרתי 50, 85. אמרת, יש לי פה גיס, גדול הדור, רב חיים קניבסקי, אני שואל אותו, מה עליך לעשות? באתי לגיסי ואמרתי לו, תשמע כבר מה שהולך פה, יהודי, החליט, הוא מכר תמיד 100, החליט למכור 95, אף אחד לא ספר, וכך החליט למכור 90 וגם אף אחד, הוא הגיע ל-85, הוא הגיע. תשמע כבר, מה עושים איתו? הוא רוצה לחזור בתשובה. תשמעו שרב חיים השיב לי, פלא של תשובה. הוא השיב לי 100 יום, הוא מוכר 115 במקום 100. יהיה כתוב על החבילה, 100, יהיה כתוב 100, ותשים 115. בתקווה שאותם גויים שקנו אז יקנו היום, וכך נשיב להם. תשובה של רב חיים, קודש קודושים. אמרתי לו, בוא ותמכור את הצד של רב חיים. תכתוב על הסרט 100, ומה יהיה אחר כך? יהיה תכניס ב-115. עכשיו עושים משהו מה שהיה, תשמעו מה שהכל הסבור, עושים משהו מה שקרה, בוא אגיד לך מה שקרה, מה שהוא יודע לעשות הכל הסבור. הלך משוגע אחד, אמריקאי, והתחיל לספור, כתוב 100 ויש 115. הוא הלך ופרסם את זה בניו יורק טיימס, העיתון הכי גדול בעולם. יש פה יהודי אחד, שהוא קצת ככה פסה, הוא מוכר 115 וכותב 100. אומר לי היהודי, לא מספיק לספק את הסחורה. יום ולילה אני לקחת עוד 10 עובדים, ואיזה שפע שיש לי, הוא ימחה 115, הוא מחה במקום 100. הוא לא חשש מלא יסחונם, כמה שיש גם יהודים שקנו, והפרסומת, הוא בא אליי, הוא רוצה לתת מייסר. אז הוא אמרת, גיסי, לא ייקח מייסר, אין לך מה לדבר, ואני בורא שם לא צריך את המייסר, אבל תראה, עשית דבר, בוא תפרסם את זה, שהקודש בורך הוא בורך משאר למסור אותו עם לירי יום. זה פלא, פלא. הוא הפך להיות עשיר גדול. מה יש? הוא מחר, הוא המשיך למכור. אבל הוא אומר, לא מספיק לאנשים. אני כותב 100 ויש 105, וכולם קונים אצלי. הוא אומר, מיליונים, מיליונים. הוא היה אצלי, כמובן, הוא... לא, זה רב חיים גיסי. רב חיים גיסי לא רצה פרוטלה. ברוך השם, מסגד על מסגד השמי רבו. זה נקרא גניבה. אז אמרתי,
לרופא, לספר את הסיפור הזה על גני, לספר לו. זה מותר לך לספר. למה? שהוא יספר את זה לילד, הילד גם יצחק מאוד וינה. ואמרת לו, זה מותר לך, זה שם מזמנויה. וסירצה, אני גם אלמד אותך לא לעשות הפלות וכדוי כדוי. יקירי, רצית משהו לשאול. מותר מה? תגיד, אבא. יהיו לו, הם לא רוצים להיות יהודים. כן? בטח שכן. הם הרי הצרצה של הדין שאנשים האלה, רופא ורופא, לא קטנים. אני יודע, זה מהחברים שלהם שגרים פה בארץ. ויש להם בן, והוא רוצה להתגייר, והם תומכים בו. דבר על הסבא והסבתא. הסבתא הגויים, כן? אין פה גויים אחרים. הסבא והסבתא הגויים תמכו בידע בן שלהם ביד רחבה ועזרו לו בעין יפה, הסתכלו ואמרו, טוב, למה שאתה תתגייר? ואני חושב שגר צדק א' א', אני חושב, רק הם לא התגיירו, הם רצו כתם הילדים ללמוד. אז אני אמרתם, סיפורים שאתם יכולים לספר, זה אחד הסיפורים. כן, רב דוד. הרבה פירושים נברו. זה לובון, אבל הדוקטור שלי הוא כנראה לא מבני לובון, כנראה שהוא מבני יפת, כנראה הוא לא מבון של לובון, אני לא יודע מה שאיתו, אבל הוא היה מבני יפת. כאן מדובר על אבא ועל אמא, גוי וגויה, שרוצים שהילד שלהם ילמד יהדות ויהיה יהודי. זה לא המקרה הראשון, רב דוד, זה לא המקרה הראשון. יש אנשים שכולם מכירים אותם, שאבא שלהם כומר, והוא רוצה שילמדו תורה, והוא היה פה ברמת החנן. אבא זה היה פה בית הכנסת, התפלל פה, הכומר. לא, יש דברים כאלה, יש, יש. זה מחסיד הומו ישראלים כנראה. עם הגרם של אברהם אבינו כנראה. לא, לא רציתי, רציתי רק את הדורייסס ללמוד איתם. בספר לא כתוב, אבל שאל אותי הרי מוכר ספורים, נכון? נתתי לו הקדמות מה לתת. אז הוא אמר לי שהוא יסתדר, זה הכל מתורגם באנגלית, יש ספרים באנגלית, זה מותר. תדורייסס, מותר תדורייסס. ואני חושב שגם את הדרבונו, אני משווה מצד גם מותר, ככה אני חושב. מי אומר שלא שייך? מי אמר? אולי כן. אולי לגוי מותר? מי אמר שלא שייך? חסר לי מה, אבל שווה מצד? מי אמר שלגוי אסור? מי אמר? אני חושב שלגוי מותר. גוי רוצה לקיים לציג זו מהדורייסס? מהדרבונו? אני לא רואה שום איסור בזה. לא רואה, אני לא רואה, לא רואה שום איסור בזה. טוב, ובכן, את המצווה של שם המצווה אין לי מה לשאול, אני חושב שמותר. אני לא נכון היה, לימוד הלכות יש פסח. הילד רוצה, יש ספרים שיש בה הרבה שאלות אקטואליות, הרבה, מתורגם באנגלית, בצרפתית, ושם יש גם סיפורים הלכות למעשה, מה שיש עם בעלי רואה ובעלי מוץ, זה שאלות מעשיות מאוד מאוד. זו כבר שאלה. לי היה נראה שמותר. למה היה נראה לי שמותר? היה נראה לי, כמה שבשכונת רמת אלחנן, כשהשכונה נבנתה, אנחנו נבנו פה גוי של שבת. אני חוזר שבחנני עוד לא היה לו את המפעל הנפלא הזה. אנחנו נבנו פה בשכונה גוי של שבת. הוא היה מעזה, הוא היה. ואנחנו הבנו אותו לשבתות. והלכות, מה מותר לעשות? הוא אמר לה, אני לימדתי אותו. לימדתי אותו את כל ההלכות, מה מותר לגוי לעשות, לימדתי אותו מה זה נקרא מצו, את הראש הטבס, הוא יתפס את זה טוב מאוד, מצו מותר להגיד לגוי לעשות, מהם זה נקרא מוקם מצווה, צדיק זה נקרא מוקם צער, איזה נקרא אפסד, לימדתי אותו והוא שלט בזה. אז מה, אז העשייה אסור לי, שאלתי את הרב אלישיב, בוודאי שמותר לך, למה אתה מדבר אותו לא שהוא ידע, הוא צריך להיות גוי של שבס, הוא צריך לדעת מה לעשות, יתיר לי בשובי, לא רק ישיר לרב אלישיב, הוא בירך אותי, אבל די שכן.
אבל פה זה עכשיו פרשה חדשה. ימות הלכס פסח של החדשה. ובאתי ושאלתי את גיסי שר התוירו מה דעתו. הוא לא רצה להצטרף לעדר. לא רצה. לא רצה. בלי נימוקים. אמרתי, אבל סיפרת לו שם, ולא שמתפיר לו, אמרת שם יש גוי. הוא לא מסכים. טוב, מה שנשאר עם הגויים האלה, אמרתי ליהודי הזה, אתה יכול להגיד לו, שבע אמיץ את בני נויה. דייבג, זיילה, אבא מן החי, בעיקר זה אבד אזור בעיקר, בגיל הראש של הסדומים, בעיקר זה האיסורים האלה, שהם איסורים, כן, בשעה, אני לא זוכר מי היה זה הראש, מי היה הנשיא של, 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 של אמריקה, נולדו תאומי סיאם. מה זה תאומי סיאם? שתי ילדים, שהיה להם כאן לזה הראש מפחד, וזה ראש מפחד רגליים, רק הבטן, המערכת של הבטן, הייתה אחת, מערכת הרד הייתה לו. אז מה, הרופאים אמרו, ששתיהם לא, ככה עם שתיהם יחד, הם לא יוכלו לחיות. אם רוצים שלא צריכים להרוג אחד, היה ספק את מי הורגים. את מי הורגים, לא יודעים את מי להרוג את מי. שאלו את השאלה הזו את רמי של פיינשטיין. את מי להרוג? אמר רמי של פיינשטיין, יש טייסס בסרט מנוחס, טייסס מאוד חמוד, מביא מדרש הוא מביא. המדרש אומר שבאו תומי סיאם לשלם המלך ואמרו שהם רוצים שתי ירושות כיוון שהם שתיים. הלך שלם המלך, יסלם את הראש ושפך מים חמים על ראש של אחד מהם. ועל ידי כך שתיהם צעקו. אז אמר שלם המלך על השני, למה אתה צועק? שפכת על הראש הזה. הסימן שאתה אחד. אומר טייסס, זה אחד עם איברים כפולים. פסק רמי של נשיא ארצות הברית, שלא ידע את התקדים הזה, מה עושים עם תומי סיאם? פסק רמי שזה לא להרוג, זה עבר אחד, אדם אחד, איברים כפולים, תחתוך מי שמתרשק לך. אין בעיות, לא צריך לעשות גורל או שום דבר לו. זה לא שתיים. כך פסק רמי של הלכות חמורות זה רופא ורופאה, יש דברים שמותר ללמד אותם. טוב, החלטנו, אחר וגיסי התנגד, אמרנו להם, מותר לכם ללמד את הכל, את האמון לדברים, בוודאי שמותר ללמד אמון לילדים, ומה שכתוב, מה שנוגע לשם המסיס בני נויח, מותר ללמד, גיסי לא מסכים, ללמד אותם גם כשאר הלכות. מה יקירי? הגוי של שבס הוא הסכים, כן. כיוון, אני אגיד לך, שאני מבין אותו, היה לי קשה מאוד להבין למה הוא עצר את זה. גוי של שבס זה הצורך שלי. זה ברור. בא ערבי מעזה ויושב פה מ-26 שעות, הוא לא בא ללמוד לדעת בעזה מה זה מוקסה ומה זה בוינה ומה זה, לא על זה הוא בא. הוא בא כדי לדעת מה לעשות. זה בולט לעין. כיוון שכל אחד מבין מה לומד תורת ישראל. אבל כאן זה סבא וסבתא שעודדו את, עודדו את הגאות, והם דרבנו אותו, והם רוצים להיות כאבא ואמא אליו. זה עושה יותר רושם שהם גם רוצים להשתתף בהלכות האלה. ככה אני מבין את רב חיים. זה נכד שלהם, את שלושה נכדים, מאוד אוהבים אותם. קשורים אליהם מאוד. הם לא רוצים להתגייר, אבל הם רוצים לחוות את הדבר הזה, את היהדות שלהם, גם רוצים לחוות. ככה נאבד שדבר יעשו. כבוד הרב, אתם מדברים לעניין. למה התארתי תהילים? כיוון שתהילים זה אמונה. כל תהילים זה אמונה. אז אולי נתת לה, אבל ללמד... זה לא רוצה, לא, לא, לא. הסבא לא רוצה את זה. הסבא והסבתא, הרופא והרופא רוצים ללמוד את הדברים מעניינים, פיקנטיים שיש בפסח. הם גם למדו, הם כבר ידעו את דברים פיקנטיים. הם רוצים ללמד את הילדים דברים פיקנטיים. אתם נשמע מה זה בדברים פיקנטיים, מה שהם שמו, אגיד לכם מה שהם שמו. אגיד לכם מה. דברים פיקנטיים הם רוצים להעיב עליהם. דברים פיקנטיים הם, היה פה ילד אחד ברמת אלחנן, שלפני פסח קנה לחמנייה,
נו, מה קרה? הוא לפני פסח לחמיה של חומץ, היה מאוד רעב, לקח את זה ועשה ביס, ונכנס מסמר מן הלחם לשיניים אצלו. הוא מיד רץ למאפייה, הם אמרו לו, זה היה פסח, והם אמרו לו, תשמע, אנחנו נשאיר לך את הכסף וגם לפצה אותך. אבל אנחנו רוצים לראות את הלחמניה עם המסמר שלי, אנחנו רוצים לראות את זה. הלך הילד לפני בר מצווה, חיבה את זה באיזה מקום, למה דמים חיבה את זה, את הלחמניה עם המסמר, החזיק את זה כל הפסח, למוחרת פסח הוא בא לבקש. אמר לו מישהו, זה אוסר בנו, יעשו לך את זה להראות. מה אתה הולך לעשות ביזנס עם זה? זה איסר הנוע. זה הסיפור הזה מאוד מצא חן בעיני הסבא והסבתא. שמלמדים אותם פיקחות, היה נידון אם כן או לא, אני התארתי לו, את המסמרים זה יחד. למה? כי מה שסומכים על הרבנות הראשית שהיא מוכרת לקטנים את החומץ שלהם. אני הסתבכתי על זה, הם שמעו את זה, הסבא והסבתא. הם רוצים דברים פיקנטיים על פסח. דברים פיקנטיים זה גם להם נותן. אבל מה שאתם אומרים, טילים, ודאי שכן. טילים, ודאי שיש, בכותל המערבי יש טילים באנגלית. למה? שכל זה אמונה, טילים זה אמונה. טילים ודאי אין פה ספק. פירושים הם לא רוצים בכלל. הם לא רוצים פירושים. הם רוצים את הטילים כמו שהוא, בלי פירושים. פירושים הם לא רוצים בשום אופן לא. הם רוצים להסביר להם את הטילים עם הדברים של האמונה, של המזנה ליאורי, מניו ויעזרי, הם רוצים. אני חושב שכן, זה אמונה. ללמוד תהילים לגוי זה אמונה. אמונה אין בעיה, אין בעיה. מה? כן. סיפורים של יציאת מצרים אפשר, אבל הם לא רוצים את זה. אני אסביר לך למה. הזוג ההורים, הגוי והגוי, רוצים לעזור להם בתור יהודים להיות תלמידים חרוצים. את הסיפורים האלה הם לא ילמדו אותם. אנשים מתוחכמים. למה הם לא מתגיירים? אני לא יודע. לא יודע למה. אבל בכזו חיבה, הם גידלו את הילד שאמר להם שרוצה, בכזו, שילמו לו כסף, מה לא עשו בשבילו? הדברים, הם רוצים דברים פיקנטיים, לעשות לו חרוץ בגידה. ואת זה הם רצו. וזה גם משפיע להם, וזה נקרא ללמוד, רב חיים לא הסכים בשום אופן. הוא אומר, אני לא מצטרף. טוב. בואי, יקירה, נראה כעת עוד איזה דבר מעניין. לא, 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 ודאי שכן. עכשיו אתם יודעים, ודאי שכן. אני הייתי פעם בכותל המערבי וראיתי, דוב אורם נוירו הסתעזעתי. מה היה שם? ראיתי, אני עוד אף פעם לא הייתי בכותל המערבי מבלי לראות שם גויים. עוד לא היה דבר כזה. עוד לא פעם. נערו איסי גם זוקנתי. לא היה אף פעם אחד שלא היה שם גויים. פעם אחת אני רואה שם, הולך כומר עם דגל, והתלמידים הולכים מסביבו שם, לאחריו הוא נעצר לפני הכותל, נתנו לו רשות, ושמעתי שהוא היה בעברית, למד ארבע מילים בעברית, האלוקים תעזור ליוון. שמעתי עוד פעם, שמעתי סקיר, אלוקים תעזור ליוון להתגבר על הבעיות הכלכליות. הוא אמר, וכולם ענו לו שם, רביים גם עם... עם תלמידים ש... שראיתי את זה, אמרתי, אתם רואים, וגם הגוי, ומה היה סוף, יוון יצא מהבעיות שלה, מי יודע אם לא בגלל הכומר הזה, כיוון ששלם המלך אמר, וגם הגוי שיבוא שם, מתפלל, ושמעת מהשמיים, אומר רשי, ליהודי אתה תזין רק אם הוא ראוי לכך, גוי ראוי ולא ראוי, אתה תשמע מהשמיים, אני שמעתי את היווני הזה, זה לא עברית רגילה, אבל שמעתי מה שהוא אומר. אמרתי לי, לא שמעתי. הוא אמר, וכולם ענו אחריו, זה תפילה ביוונית. טוב, עכשיו ישמעו חבריי שאלה מעניינת. לומדים כעת פרשיות ש... יסודות האמונה, יסודות היהדות, בראשית, אירו, בואי, על השקלה במשלה, חבל, לעזוב כאלה מטענים גדולים שעה. היה אדמור מקליף, בסוף כולם שמעו עליו. יהודי, אדמור מקליף, יהודי שהוא היה
עוד מוצל באש. סרסו אותו, לכן לא היה לו זקן. והיה לו קול, בגלל שסרסו אותו, היה לו קול אדיר. הוא פרסם יהדות בכל ארץ ישראל, הקים מקומות של לימוד, בר ברב לחד יוימן. אדמור מקלין עשה בר ברב לשוטרים. מי רוצה לנחש? כמה שוטרים הגיעו? 300 שוטרים, עם הקצינים שלהם. וחצי יום באו לראשון לציון, ליד הבית, לא האמנתי שהוא, הוא כל כך שכנע, ואמר שטוב לכולם, 300 שוטרים, מה משל, לא יאומן. אחד הנועמים, אני הייתי, אני הקוטנה, הייתי אחד הנועמים. טוב, אני הנועם, צריך לדעת את הדברים שמציקים להם. אז אחד הקצינים של המשטרה, היינו, ישנו יחד לפני יום ההרצאה, וסיפר לי בעיות שיש לו. לא, כמה בעיות? אני לא יכול לדבר על כל הבעיות, אבל חלק מהדברים. הדבר הכי פיקנטי שהוא סיפר לי, הכי פיקנטי, זה היה ככה. הוא אמר לי, סיפר לי, היה תחנת דלק שפתוחה כל היום וכל הלילה, לפי התורנות שלה, תחנת דלק. בא איזה שודד, ושדד לא את הכסף בלבד, רק גם את כלי הנשק שלו. כנראה. אקדח או רובה, לא יודע מה. אקדח או רובה, בא לתחנת דלק, מיד צלצל המשטרה, המשטרה הגיעה, כברק הם הגיעו, הגיעו ותפסו אותו. איך? בסייעת לנשמע, יש לנו מכאן למלא דרך שם. תפסו אותו. כבר היה שעה אחרי הגניבה. תפסו אותו. מה דיברו אז? שאלו אותו, איפה הנשק? אז הוא חושב דקה. ברננה, הוא אומר. נוסעים אותו לרננה. איפה? שם. באים לרננה, איפה הנשק? אוי, התבלבלתי. זה לא היה ברננה, זה היה בבת ים, זה היה, הוא אומר. טוב, נוסעים כעת מרננה, הכל באמצע הלילה. נוסעים איתו עד רננה, עד בת ים. איפה הנשק? אז הוא אמר, אוי וי, התבלבלתי, זה ברמלה. ניגש הקצין, ונתן לו פה סטירת לחי, איך הוא תיאר לי? 5 אצבעות רואה ללחי שלו. אותו מאוד פעם כולם שמעו איך? הם מלומדים איך להרביץ. נתן לו פה סטירת לחי, הזדעזע, אומר הגנף, הזדעזע. אחרי הסטירה הזו, הוא כבר נזכר איפה שזה. כך הוא שכח. קודם הוא חשב שזה ברננה, ורכך הוא חשב שזה בת ים, ורכך הוא נזכר שברמלה. זה הכל לפני הסטירה. לאחרי הסטירה הזאת, הוא מתאר לי, הקצין, איך זה נראה סטירה ששוטר מאומן. ראו פה 5 אצבעות, הוא אומר, ראו פה. הוא לא הולך עם זקן, בלי זקן. אז רואים פה 5 אצבעות, 1, 2, 3, 4, 5. הוא הזדעזע. אחרי שהוא הזדעזע, עכשיו הוא כבר נזכר איפה שזה באמת, הביא אותו, בינתיים הוא אמר, התבשתי לו, איך הזיקים, כן, הולך יפה, אלגנטי, ואחרי הסתירה, אז הוא אומר כך, אומר לקצין, יש לי קצת נקיפת מצפון, נעמה, קצין תלמיד חוכם, קצין משטרה, שכזה לי, הוא אומר ככה, היה מספיק לתת לו פה מכה, היה מספיק לתת לו פה מכה, לימדו אותנו, הוא אומר, השוטר מסביר לי, שאומרים קורס מיוחד איך להכות, אבל כאן הוא אומר, הוא זיזע אותו, הוא שואל אותי, אולי עשיתי יותר מדי? אמרתי לו, מה שאתה שואל יותר מדי, אתה צודק. דוד המלך אומר, כי הקיטע את כל, בקפיטל ד', כי הקיטע את כל אויבי לחי, אומר רש"י מכת ביזיון. נותנים מכות, אבל פעם ארצו, זה ביזיון. הוא משפיל אותו, זו השפלה מאוד גדולה. ולכן משלמים פי 5 בוישס. למה פי 5? על כל אצבע. יש 5 אצבעות, ככה. 5 אצבעות משלמים על כל אצבע בוישס. אבל זה בוישס בוישס. כנראה שלא כל כך מהר זה ירד לו, הסימונים האלה. למנטדה. שואל אותי הקצין,
היה מותר שלה כזה לשלמדנית, תכין אותי על מה לדבר לפני השוטרים. מה, האם היה מותר לי לתת לו סתירת לחי מזעזעת? הוא הזדעזע מהמכה. אמרת לו, השאלה היא טובה. מה הוא רצה? הוא רצה קלה קלה, לתת לו כל המכה פה, הוא יודע גם פה לתת מכה. אם פה, גם פה אפשר לתת מכה די נחמדה, אבל זה לא מכת בושת. בפרצוף, הגיתה פרק ד', הגיתה את כל הווי לחי. אומר רש"י, מכת ביזיון, זה משפיל מאוד את האדם. האדם מרגיש מאוד מושפל, קיבל כזה פרס כמו פרצוף. נסעתי לרב אלושי, שאלתי אותו, שאלה חמודה. הוא אומר לרב אלושי, ואני חושב שמותר, הוא עשה קדים. למה? הוא מסתמך על הר"ן. הר"ן אומר שאדם חולה, צריך לאכול בשבת. מה צריך לאכול בשבת? בשר, אין לו בשר. יש שתי אפשרויות. או לקנות בשר מגוי, או מה עוד לעשות? לשחוט בהמה. עדיף לשחוט. אף על פי שבשחיטה אנחנו עוברים חיים ומיסס, זה מלאכת דאורייתא, ולאכול בשר זה רק לאו, זה הרבה יותר חמור. אומר הר"ן, מוטב להדקות פעם אחת עבירה חמורה, מאשר לאכול כמה פעמים, כזייס, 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 הרבה לאווים. וכאן זה לאו אחד, לאו אחד גדול עדיף. אמר לרב אלישי, סתירה אחת, כאן כבר, איך אתה אמרת, אומר לי, הוא הזדעזע וכבר נזכר, ככה אתה אמרת, אומר לי, זה נקרא פרס אחד, אבל גמרנו עם זה, עם זה זה בטוח. עדיף מכה אחת ודאית, ורק מכה אחת, מאשר הרבה מכות, שעל כל מכה ומכה יש לב דברי זה. זה הסיפור שאני שמעתי מהרב אלישי, וסיפרתי להם את זה, ומחר אנחנו כעת עומדים, בעליו הזה, ולראש שאומר, לא מוסק הרייכו, להרים יד הרום עשיית, זה כבר איסור דאורייתא. אז שעוזבים את צבע שבועי זמי רבוי ולהתקדים הלאה, צריכים לזכור את זה. מה לזכור? אם צריכים להרביץ, אז עדיף הרבצה אחת קשה, איך קוראים לזה? מקס בוישס, מאשר 40 מכות קטנות. חובה או עדיף? חובה. כן. מי שוחד במזיד, ללא ביקוח נפש חייב מיטה, כן. לא, אבל כאן הוא לא חייב מיטה, זה מצווה רדות. עושים את זה בשביל חולה שיש פה בסכנה. זה רק זה איסור חמור. מבין מוישה? כן. יש לנו עוד מצווה מאוד גדולה בפרשת השבוע, שקוראים לזה פדיון פתח חמור. איזה מצווה. אני שאלתי פעם את הרב אלישי, היה יהודי אחד, זה מצווה מאוד חביבה, עושים את זה, ברוב עם עושים את זה, אז היה יהודי אחד שהזמין, היה לו פטר, פטר חמור, והיה לו גם סה, ועושים את הכל עם חגיגה גדולה, מלבישים את החמור, בזהב, בתרשית, איזה יופי. שאלתי את הרב אלישי אם מותר לנסוע לראות את הדבר הזה כדי לקיים ברוב עם הדרת מלך לבני ישיבה אני מדבר. מה הרב אלישי? חס ושלום אומר. מה זה ביטל תוירו? מה זה? ביטל תוירו? מה אתה הולך לראות מצווס ואתה מצווס? תעשי מצווס, בוא תלמד תורה. נאכל יותר, לא מספיק לך, בוא תלמד הלוחס של פתח עמו. איזה ללכת להשתתף? אמר לו. כך אמר הרב אלישי. עכשיו, מה קרה? ישמעו חבר מה שקרה. זה היה בחולון, בכנסת הגדול אצלנו. אנחנו עשינו את זה, עשינו את הפי פתח המור, אבל עשינו את זה ביום בר ברב דחד יוימה. מה זה גם? בין כך אנשים מתבטלים, ובין כך אנחנו גם כן משתדלים ללמוד עם הבלבטים. בכנסת הגדול בחולון, הבאנו חמור, פתח המור, ומה עוד הבאנו? הבאנו גם רב שמחה קוק, הכהן, הרב של רחובות הוא היה, הפוידה הוא היה, הבאנו סי יפה, והבאנו שם גם כן חמור עם קישוטים, מאות נשבעו. עשינו את זה ביום דה פגרה, שבין כך
לומדים עם הציבור, הכהן לא למד לבד, בכולן אנחנו עושים ימי לימוד, כולם התאספו שם, וליהודים מויסו אוירו, ושמחו וסוסם ויפור. אבל הבית מספר לי שהיה לו כבר פרור, והיה וכבר פדה אותו, ועשו תרם גדול, ורגע אחד, לפני שפדו אותו, הוא מת. מתוך פחד הוא מת, מתוך שירה כזאת, או שירה את המולה, הוא מת, החמור מת. נו, אז מה קורה עם החמור מת? הייתה, זה סיפר לי השאלה לך שהתעוררה. בשעה שהוא, היהודי הזה, הביא את החמור שלו, עם, עם הפת החמור, ורצה לעשות מסיבה של בי האיש, אז הוא הכריז, רבו ישי, אני נדפתי כעצי, אני נדפתי, אני רוצה כעת לנדב, מה אני רוצה כעת לנדב? סודה למי האיש, מי רוצה לקנות את המצווה הזאת? איזה מצווה? מי האיש, בקייטרינג, לעשות סודה, סודת מצווה. קם בן אדם אחד, ואמר, אני קונה את זה את המצווה. אבל מה קרה באותו יום? כך סיפרו לי אז התלמיד החכומים. הוא בא לה, אבל המצווה, אז הוא מת לפני הפדיון, הבחור מת לפני הפדיון. היה כעת ויכוח בין התורם את הסעודה, למי? לא לבעל התורם, רק לבעל הפתח חמור. מי שלם עבור הקייטרינג? זה ברור שלא מגיע. מי שקנה אמר, אני קניתי קייטרינג בסעודת מצווה, אבל אם החמור מת, לפני שהתיישבנו, אז אין פה סעודת מצווה. היה יכול להיות, אבל אין פה סעודת מצווה. אם אין סעודת מצווה, אני לא רוצה לשלם את הכסף. על הרבה כסף על הקייטרינג הזה. לעומתו, טען בעל החמור, כתוב בגימורה, מסרת ברוכס. מה כתוב בגימורה? חוש אבודום לסעודת מצווה, ברוכס דבור. חוש אבודום לסעודת מצווה, ואין לעצמו לא יעשור. מה לא לבקוס? כאילו עשור. אז משמע, מה אתה עושה? את המצווה, יש הרבה כבר את המצווה. כאילו עשור. אז עוד פעם, בעל החמור אמר שהתורם צריך לשלם, כיוון שהוא הכין את הכל, והחמור מת רגע אחד לפני הפדיון הוא מת, והוא אמר, חשבתי, אבל לא קיימתי, לא רוצה לשלם, זה הוויכוח. מה לא אומרים? בלה קייטרינג ודאי לא. השאלה היא רק אחת. אם בא לחמור או זה של רג'ה שם צריך לתת את המצווה. הוא ודאי, הוא צריך לצלול את זה. אז המצווה הרי לא התקיימה. צריכים לדעת מי סובל. בא לקייטרינג צריך לקבל את הכסף, אין ספק. הוא הביא את הסחורה שלו איתו, ודאי. הוא לא רוצה בכלל אחרת. זה ברור. השאלה היא האם בא לחמור, כיוון שהוא בא למצווה, או שהשני חשב לעשות את המצווה, לא עשה. אתה מדבר מאוד יפה, אתה יודע מה שאתה מדבר, ואני אגיד לך מה שאתה מדבר. אכסם סופר אומר, מי שגנב ברוכס או מצווה שלו חמישה זה עשור סלויים. שואל אכסם סופר, זה השכר של המצווה? מצווה שעשה עשור סלויים. אין ארוך כמה שהמצווה שווה, אין לתאר איך הגענו פה לעשור סלויים. זה שואל אכסם סופר. אמר אכסם סופר ככה, המצווה זה מיליונים שווה. לא, אין ערך כמה מצווה אחת שווה. רק מה, רק יש הבדל בין עשה לעשות ועשה, בין עשה ולא עשה. הוא אומר, ההבדל בין מי שעשה ממש, למי שרק חשב לעשות, זה עשור זוב. זאת אומרת, רבי נחסם סויפר. מה, מה? יעשו. אין לך על מסכת, אין לך על, אבל לא על זה שלם כסף. לא שלם כסף.
כן, ובכן, חיפשתי, עוד דקה, כן, עוד דקה, יקיריי, עוד דקה. חיפשתי קצת בספורים, והגעתי לאור מציון, למציון אבא שאול, אז הוא מספר סיפור כזה. בתשעת הימים עשה מישהו ברית. ברית, מסעודה גדולה של בשר וכל מיני מטעם, בתשעת הימים. פתאום הילד נהיה צהוב. עכשיו השאלה היא מה עושים עם כל, עם כל, עם כל הבשר הזה. אז ראיתי באור לציון, חילי גימל, אור לציון זה אדם מאוד מאוד גדול. מי שלא ידע שידע. אור מציון זה מציון אבא שאול, אדם מאוד גדול. חילי גימל פצעתי שם את השאלה הזאת. אז הוא אומר ככה, באחר וכי הוא נהיה צהוב, אז הוא אמר, את הבשר מותר לאכול. כי מה שחשוב לעשות מצווה, ועשו מצווה, אוכלים את זה. אז אני רואה שהוא סובר, אז אם כן, אם יכולים את זה, אז אפשר פה לאכול את זה של המצווה. אם הוא פוסק שבטיסת היום הוא מותר לאכול, אחת כמה וכמה שכן מותר לאכול, אז הוא פוסק שהוא מותר לאכול. היה סיפור היה בהרצליה, היה פה פעם אורח, רב יעקובוביץ' זצ"ל, הוא סיפר לנו סיפור. ביום שישי אחד, אחד השירים של הרצליה פיתוח, השירי אוילום, עשה ברית מילה והזמין שם את כל השירים שבהרצליה ושם מקומות. הוא היה אומר, הוא הזמין שם סעודה כיד המלך. הגיע מויל, ביום שעבר, רואה שהילד צהוב, אי אפשר. אי אפשר. בסדר, אבל מה עושים כעת? מתקשים לאכול. בלי טעם, בלי ריח. שלחו לרב יעקובוביץ', והרב יעקובוביץ' אמר ככה, זה סעודס, פיקוח נפש. מכריזים כעת בסעודה, שאי אפשר למול ילד שנהיה צהוב. אבא ביקש, תעשה את זה, על אחריותי, על אחריותי. אבל המויה לא קיבל אחריות שלו, לא סיפק אותו, קראו לרב יעקובוביץ', ואמר, לסעודה הזו קוראים סעודס, פיקוח נפש. עשינו סעודה שכולם נזכרו, חס ושלום למול ילד, אם המוהל אומר שהוא צהוב, כי הסעודה כך הוא קרא לזה. רק מה כן, אמרתי להם שם איזה הלוך אל השואלים, אם אחד רואה את החמור שהולך למות, אפשר גם לבדות אותו. הם ראו שלא מרגיש טוב, ונפל, ונשם נשמות כבדות ומת. היה פה שגיאה אחת, הייתה פה מה שגיאה. אם רואים חמור שהולך למות, היה מצווה עליו לבדות את הפרו מיד. כי הבנייה יכול לעשות בדיבור בעלמל. ואפילו אחד שאינו הביילים יכול לבדות. קיימלון, אדם יכול לבדות פתח חמור של חבי רוי, והוא לא צריך לתת כסף. מספיק שהוא אומר, הרי אני פודה אותו על הכסף שיש לי. בבית זה מספיק. אז אם אלה, מי שהיה רואה את זה, שם היה תמיד חוכם, היה יכול לבדות אותו מבלי להגיד שום דבר. רק להגיד דבר אחד, מה להגיד? הוא פדוי. מישהו פה רצה לשאול משהו? אתה שואל מאוד יפה. אני לא הסברתי טוב. הוא הביא את הכל ועוד לא הזמין. ושאל את הציבור, מי רוצה לזכות במצווה? הוא לא שהוא יזמין של מקומו. אני כנראה שלא סיפרתי נכון. כמה שמה? שמה שהוא הזמין, ואחרי הזמנה הוא נהיה. אז בא לחמור לעולם, הוא ודאי לא חייב. והוא פדה, צריכים לשלם לו, זה ברור לכולם. אבל שלמי, מי ישלם? אומר בציון אבא שאול, נזכה ונעשה מצווה, הוא פוסק ולא כדבר איזה. נזכה לעשות את זה לאוסו, הוא קיים את המצווה וצריך לשלם, הוא בא לשמחה. עד כדי כך שבתישבו, הוא אומר לעשות סעודה, בתישבו. אין ברית. לא תישבו, בסעד, בראש חודש, תישס היומי. הוא אומר, בשנה בשאול, הוא תראה רציני. הוא אומר, אני החלטתי שזה מצווה, וישלם, וזהו זה. אבל לא היה בריא. האם אין בריתה? זה כמו כאן. לא
שאתם אסור לאכול בשר, בשאר הימים מותר לאכול, אבל כאן אסור לאכול, מה זה אסור לאכול? ובכל זאת, המחיר המלא מבלי לאבד פרוט אחד. הוא בא על פי הזמנה, והמזמין היה, הברית היה של בעל החמור, ויהודי אחד התנדב, הוא בא על פי. הכל מגיע לעד הפרוט האחרונה. כן רב דובי. הוא רוצה, הוא לא רוצה, הוא רוצה להתחרות, הוא לא רצה לקנות. לא, לא, הוא לא, רב דוד, הוא לא רצה לקנות, הוא רצה להתחרות. יעמוד בגורל ויתחרה. היה מישהו שתקע... רבי ציון אבא שאול אומר, מי שתרם. מה אני רציתי להגיד? גם רציתי להגיד ככה, רציתי להגיד, אבל שעשור זובי, מי שלם בעל הבעל החמור. והפיח סמסוי שם. הוא מביא את הכל ופוסק. מי שתרם, ישלם את הכל המצווי שלו. ורבי ציון אחר, והרב... והרב... הרב של, של רנה, של הרצליה, הרב יעקובוביץ', גם אמר, הוא ישלם את הכל, הוא אמר, וזה סודס מצווה. קוראים לזה סודס פיקוח נפש. גם קרה לזה. תראו, יקירה, שאלה שהייתה לי. שאלה מעניינת. יש דברים שהאמינו לתלמיד החכמים חשובים. איך קוראים לתלמיד החכמים החשובים? חברים. יש בדין תרס ותומס דברים שמאמינים להם. יש עוד איפה, יש עוד אם זה מוסר, לא מוסר, לחברים מאמינים. יש דין מאמינים לחברים. חברים זה כאן תלמיד החכמים חשובים, כאן חברים. אולי מישהו יודע, למה קוראים לחברים? למה? זה שואל הרמב״ם. הרמב״ם שואל, למה קוראים לתלמיד החכמים האלה חברים? למה חברים? איזה מנוסר זה? אומר הזה הרמב״ם, המקבל עליו להיות חבר, אז מה הדין שלו? נקרא תלמידו חברים, מדוע? אומר הרמב״ם, כי חברתם נאמנה. כי חברה לשם שמיים ונעים להיות לידו. עוד פעם, למה קוראים לתלמידו כזה חבר? החברות שלו היא חברות נאמנה. זה נאמן. אוי. ביידיש אומרים סיגיטראי, בעברית אומרים זה אמין, החברות שלו. תלמיד חוכם, חברים, עם החברים שלו, בנאמנות, ללא קונצים, חברות נאמנה, כך אומר הרבה. אני מכיר בית אחד, ששם רצה שכן אחד לבנות קצת יותר ממה שמותר לו. זה הפריע לאחד הדיירים. למה זה הפריע לו? אני לא יודע בדיוק למה. הפריע לו, אני לא יודע בדיוק למה. בעצם מבקש, זה היה כל כך חשוב, הבנייה הזאת, הוא צריך לדעת הסכמת כולם. כולם הסכימו, חוץ לבושתי ולחרפתי, התלמיד חכם הזה, הוא לא רצה. בכל הכוח הוא נלחם נגדו. הוא רוצה לצאת, הוא אומר, אני לא רוצה שהוא יצא. למה? מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא רוצה. עכשיו אני רוצה להגיד איזה חידוש, שהוא לא יהיה נאמן. אני מסופק. הרמב״ם אומר שהנאמנות הוא כיוון שאומרים שחברתם נעימה. הוא חברתם נעימה. איפה חברתם נאמנה? אדם קפדן מרוצה למצות את הדין ככה בלי לוותר בשום דבר לו. אני אומר שחברתם לא נעה. אני מסופק אם להאמין או לא להאמין. למה? הרמב״ם אומר חברים זה נקרא נאמנות. אני רוצה לספר לחבר מה שהיה באושוויץ. עשו שם, הגרמנים נכנסו שם
ותפסו את כל העשירים, הכניסו אותם בתוך בית אחד. סיפר את הסיפור, מי סיפר את זה? מי סיפר את הסיפור שאני אקרא את זה? האדמו"ר מקופשיניץ. הייתה בחורה שרצתה להתחתן עם גוי. האדמו"ר מקופשיניץ קיבל אותה ודיבר איתה, מספר לה סיפור. אני הייתי בתוך המקום של המועמדים למוות. הגיע שם בן אדם אחד, מאוד לבוש יפה, ולקח את הראש שלו והטיח בכותל כל רגע, עוד בקבר כותל, עוד בקבר כותל, את הראש שלו, היכה בכותל. שאל את האדמו"ר מקופשיץ, למה אתה מכה בכותל את הראש שלך? אז הוא אומר, התחתנתי עם גויה, ועכשיו שיצא החוק שכל גויה או גוי שתחתנו עם יהודי צריך לבוא ולספר ולהלשין עליו, גם היא הלכה להלשין עליו. היא הלכה והלשינה איפה הכסף שלו, מה הוא עושה, ואת הרכוש שלו, ובאו ועצרו אותו. אז הוא אמר, אני, לי מגיע, המוות מגיע לי. נתתי אמון בשיקסה. נתתי אמון באדם שאין בהם אמון. אדם שהוא אדם חוסר אמון יש בהם. זה גוי. גוי זה גוי, שלא עושה לי גוי. מסכן, אני קצת צוחק. אז אמר אדמו"ר מקופשיניץ, מגיע לי כל מה שאלוקים עשה לי, הכל מגיע לי. למה? כיוון שלא יכול להיות שהוא יעשה, ישמור לי אמונים. הוא אמר, הייתי הבעל הכי טוב בשבילה. מה לא עשיתי בשבילה? הבעל הכי טוב אני הייתי. היא לא שמרה לי אמונים. היא נשינה עליי, את כל כספי לקחו, גילו אותי, ועובדים כעת להוציא להורג. מה שאלוקים עשה לי מגיע לי. זה סיפר על מומי קופשיניץ לאותה אדם. מה הוא אמר? לאותה בחורה שרצתה להתחתן עם גוי, והשפיע עליה. הוא אמר לה, חוסר אימון, אין דבק. זה כמה דבר לך מויר, אין דבק. מה תתחתן עם גוי, הוא יבגוד בך. כשיצב משהו, הוא לא ירחם עלייך. רק ליהודי יש אימון, צריך חברים. התחתן עם גוי, אין אימון, אין. דריף מקבר, אין אימון. תשבוך יעזור לנו, יקיריי, תשבוך יעזור לנו, יקיריי, שנזכה לכל טוב סלע, ונזכה לראות בעזר השם את הבית בבנוסוי.